כן, והקהל ממשיך, ממשיך לזרום. ואנשים עומדים ומתפללים ולא מוכנים להניח. ואנשי משמר הכנסת מנסים לשכנע אותם לעזוב, להתקדם קדימה כדי לאפשר לאחרים, והם מסרבים לצאת. מתפללים לעליית נשמתו של ראש הממשלה יצחק רבין. השמש לא יקקה וירח בלילה, ישמורך מכל רע, ישמור את נפשי. משגר ישראל. מאיפה הגעת לכאן? מאמריקה. לא, לכאן, מאיפה בארץ אתה? ממבשרת ציון. אתה יכול להגיד, זו שאלה קשה אולי, איך אתה מרגיש היום כאן מול ארונו של ראש הממשלה יצחק רבין? זה מאוד מאוד לא טוב. אני מאמריקה, אני בא ללמוד לשנה, ואני כל כך מצטער שזה קרה. אני לא יודע איך יהודי יכול להרוג יהודי, ובעזרת השם, השם יעזור לנו, ויהיה שלום בכל הארץ. אתה יודע שהוא אמר, הרוצח, שההלכה דרשה ממנו לעשות את זאת. אי אפשר, אני יהודי, ולא כתוב, עשרת הדיברות, לא תרצח. אסור להרוג יהודי, והוא עושה את זה, זה לא יכול. התור הזה שעומד כאן מאחורה, הולכים הילדים שלי עם בית ספר, והבוקר כשקמנו, אז נועם, ילד קטן בן שבע, מסתכל בטלוויזיה ומביט בי ואומר, אבא אלוהים יכול להחזיר חיים? כל האמונה וכל היהדות והכל, כל הפוליטיקה עומדת על לשונו של ילד קטן, ואפילו לאבא שלו אין תשובה. אני זוכר שהבוקר כשדיברתי עם הבן שלי לפני שהוא הלך לבית הספר, הוא קצת יותר גדול מנועם, אור בכיתה זין, אז הוא שאל אותי, ואנחנו גרים בהרצליה, אז הוא שאל אותי, אבא, יכול להיות שסתם איזה בחור מהרצליה הרג את רבין? כן. גם הרוצח הוא בן אדם, וזה הדבר הכי קשה בתוך כל העסק הזה. אדם מוסת או אינטליגנט, קנאי או משוגע, אני לא יודע, אבל הוא בן אדם, וזה יצא מתוכנו, ועם זה ההתמודדות. עברו, מה קרה לנו? לא יודע, עוד חודש אני אתן לך תשובה, פשוט לא יודע. תודה. עברו מבורג. יושב ראש הסוכנות היהודית. אהרון ברנע. אילנה. כן, אהרון ברנע, אנחנו כמובן נשוב אליך. על האיש הזה, יגאל עמיר, שרצח אמש את ראש הממשלה יצחק רבין, אנחנו יודעים מעט מאוד, אנחנו יודעים שהוא בן 27, שהוא היה סטודנט שנה שלישית למשפטים באוניברסיטת בר אילן, למד שם גם בכולל. אין כרגע ודאות לגבי קשר שלו לארגון ימני כזה או אחר, קיצוני כזה או אחר. באולפן שלנו בתל אביב נמצאות עכשיו שתיים שיכולות לעזור לנו, לנסות לעזור לנו, ללמוד משהו עליו או לפחות על משפחתו. אורנה שור וצביה לאור, אתן שולחות את הילדים לגן שבו הגננת היא אימא של יגאל עמיר, נכון? אני שולחת את הילד לגן. לי יש שני ילדים שהיו בגן של גאולה לפני שנתיים. אתם יודעות, קודם כל אתן הייתם אתמול שתיכן בהפגנה, נכון? כן. נכון. ובשלב מאוד מוקדם נודע לכן שהרוצח הוא הבן של הגננת. כן, מיד שחזרנו, הסתכלתי בטלוויזיה, חיברתי את הפרטים והבנתי שזהו. ומאז אתן הייתם אצלה, שמעתם אותה, ביקרתם אותה? כן, מיד אחרי שהבנתי שזהו, רצתי לגאולה. ובאתי לחבק אותה. מה שמעת ממנה? לא הרבה. היא הייתה נתונה בעיקר בהלם. לא אמרה הרבה. היא שמעה בשלב ההוא כבר מהבן שלה משהו? לא, שום דבר. עד כמה שידוע לי. היא ידעה בכלל שהוא נמצא אתמול בערב בכיכר מלכי ישראל? אני באמת לא יודעת. אני חושבת שלא, אבל אני דולה את הפרטים האלה מהעיתונות, ולא דיברתי איתה על פרטים כאלה. רק באמת באתי להגיד לה שגאולה היא גאולה הגננת של הילדים, כבר ילד שני שאני שולחת לשם, שאנחנו מאוד אוהבים אותה ומאוד מעריכים אותה. וכמו שהערכנו אותה שלשום, אנחנו מעריכים אותה היום. אורנה, יש לך מושג איזה מין בית זה מבחינת הלך הרוח הפוליטי? מה שמאוד מעניין, קודם כל גאולה היא דתייה, ויש הרבה משפחות בשכונה שהן בפירוש לא דתיות,
ושישלוח את הילדים לגן של גאולה, צריך להיות סמוכים ובטוחים שזה המקום הכי טוב בשבילם. וזה מה שקורה בשכונה, זה מאוד ברור, הולכים לגן של גאולה. שכונת נווה עמל בהרצליה. שכונת נווה עמל, זה גן שהוא... הוא לא רק אומר סובלנות, כאילו במילים, הוא עושה סובלנות יום-יום. אפשר להגיד שם הכל, אפשר לשאול, אפשר להתווכח. אישה מלאת חיוניות וסקרנות, היא נהנית שמתנגדים כאילו, וששואלים ושחוקרים. וזה פשוט היה ביטחון שלם לשים את הילדים שלנו בגן שלה. אף פעם לא דיברה על יגאל. היא הזכירה אותו ככה, כאימא. כאימא, שמדברת על הבן המוצלח שלומד, וכשהוא היה ברוסיה היא סיפרה כמה פעמים. הוא נשלח ללמד עברית, נכון, אחרי השירות הצבאי שלו. כן. וכן, מדי פעם היא הזכירה אותו בגאווה רבה ובאהבה רבה. אף פעם לא הזכירה נטיות פוליטיות שלו. לא. היה ברור לנו שיש לו נטיות ימניות, לפחות לפי הסטיקרים על המכונית, אבל... מה היו הסטיקרים? חברון, ישע, אני אפילו לא זוכר. לא מעבר לזה. לא, לא. בשום אופן לא... רבין בוגד או סטיקרים היותר מתונים. מה שכל כך קשה פה, שאי אפשר, כמו שאי אפשר להגיד הוא מטורף וזהו, גם אי אפשר להגיד הוא גדל בבית שמטיף ובית שעודד אותו. פשוט לא נגמר בזה. אורנה, את גם היית שם בבית אתמול בלילה? אני לא הייתי אתמול בעלי אלך, אני הלכתי היום, כי למרות שהילדים שלי היו שם לפני שנתיים ושלוש, גאולה זוכרת אותם כל כך, וגם אותנו, אישה כל כך חמה, שככה גם אני זוכרת אותה, היא ממשיכה להיות חשובה ומשמעותית, גם אחרי שהילדים גמרו את הגן, וככה כל ילדי השכונה. והיום היא כבר שמעה, היום היא כבר שמעה משהו, דיברה עם הבן בטלפון? היא לא דיברה עם הבן, היא אמרה שהיא לא יודעת מתי יתנו לה לדבר איתו, היא הייתה הלומה לגמרי, היא לא מבינה מה קורה, היא לא מבינה מאיפה פתאום זה נפל על כל המשפחה. ונראה לי שייקח לה הרבה מאוד זמן לעכל את זה, לה ולכולם. שכחו כבר עורך דין? הם... נזכרו שהם במגעים... אבל עוד לא לגביו, אני חושבת, זה... כי גם הבן הגדול נעצר, והם לא יודעים שום דבר עליו גם. גם הוא נעצר? כן. נראה עכשיו כתבה מרחובות ירושלים. אם בירושלים נותר היום יתום, אין יוצא ואין בא. תלמידי האקדמיה למוזיקה, שכניו של ראש הממשלה, ניצלו את ההפסקה בלימודים כדי להתייחד עם זכרו. מאז אמש מגיעים לכאן עוד ועוד אנשים, אלמונים בלי תוויות פוליטיות, מזדהים בשקט ובאיפוק עם הצער העמוק. מדי פעם פורצים בבכי חרישי ומתקשים לעכל. הוא כבר לא יאמר לנו שלום, כפי שנהג לעשות בצאתו מן הבית, אמרו מקצת התלמידים. אז תמיד היה נראה כל כך בטוח שכל כך הרבה אנשים מסתובבים סביבו, ולפחות 5 אנשים תמיד שהוא יוצא מהבית. עד שהוא נכנס לאוטו, וזה כל כך נראה בלתי אפשרי שישר לפגוע בו. אחרי כל ההתנגשויות האלה, זה כל כך לא נראה הגיוני. כל כזה בן אדם נחמד שהוא יוצא, נכנס לאוטו, תמיד מנפנף, ואף פעם לא תמיד יגיד שלום. ירושלים התעוררה הבוקר אל תוך הלם מוחלט. הרחובות כמעט ריקים, והתנועה באוטובוסים דלילה ביותר. פרופסור שן, איך נפגשתם? אנחנו נפגשנו עוד במהלך שנות ה-70, הייתי חבר קיבוץ בגולן. והכרתי אותו מקרוב כשהוא היה ראש הממשלה, הייתי בקבוצה הפוליטית הקרויה מחנה רבין, ומאז אני איתו. איפה תפסת? ב-84, ולאחר הבחירות הפכתי להיות עוזרו במשרד הביטחון, ומאז אני הייתי איתו ביחד. איפה תפס אותך הרצח? ברחוב ארלוזורוב. מכל המקומות בעולם. אתה יודע, ראיתי אותך אתמול בטלוויזיה, להבזק עין, עברת בתוך מכונית, שבור, אמרת משפט נורא, אמרת, המדינה הלכה, אין דבר כזה יכול לקרות. אמרתי שנגמרה לי המדינה, ובהחלט הייתי שבור, ואני שבור גם היום, ואני מניח שהמושג הזה הוא מושג קשה, ואני יודע שהאמירה היא קשה, אבל יצחק רבין היה בשבילי הכל. הוא היה ארץ ישראל בכל רמ"ח איבריו, בכל שיסה גדיו, הוא עשה בחייו כל כך הרבה, כל כך הרבה, למען ביטחון המדינה, למען השלום, למען רווחת התושבים והאנשים. אי אפשר בכלל לתאר מה שהוא עשה. הוא היה ענק בשבילי, והוא היה ענק בשביל כל אחד בעם ישראל, וגם מי שלא האמין בדרכו ולא תמך בו, העריך אותו. כן. כי בגלל זה, בזכות זה, הוא נבחר להיות ראש הממשלה. שמעון, כשאתה עוצם את העיניים, אתמול בלילה, אם ניסית, והיום, כשאתה עוצם את העיניים, איזה תמונה מכל 12 השנים שאתם ביחד
עומדת מול עיניך? יש לי אלפי תמונות. הייתי איתו יחד בימים קשים ובימים שמחים, בימים עצובים. התמונה שאני, לצערי, התמונה שרודפת אחריי ורודפת אותי מאתמול בערב, זה תמונת חדר הניתוח, המקלט בבית החולים איכילוב, הבשורה הנוראית של פרופסור ברבש, שאמר לי במסדרון, יצחק רבין הלך. זאת התמונה שמלווה אותי מאתמול בערב. אני לא יכול, אני לא מסוגל. עכשיו יצאתי מביתם של המשפחה הנפלאה הזאת, משפחתם של לאה ויובל ודליה והנכדים הנפלאים. וירדתי למטה ונפגשתי בילדה קטנה שהדליקה נר, והיא אמרה לי בבוכייה, הלך לנו האבא של כולנו. לקחו לנו את האבא של כולנו. כן. ככה אני מרגיש. עכשיו, אתה יודע, מנהג יהודי עתיק הוא לבקש סליחה ומחילה על קברו של אדם שנפטר. מי צריך לבקש סליחה מרבין מחר? תראה, אנחנו עברנו בחודשים ואולי בשנים האחרונות, כל מה שהוא עשה, הוא עשה הרי רפורמות אדירות. התהליך המדיני הביא אותנו למצב חדש לחלוטין, מצב אחר לחלוטין, מכל בחינה שהיא. וזה פגע באוכלוסייה במדינת ישראל שלא מאמינה בדרך הזאת. חלק ממנה הסיתו בצורה מודעת כדי לפגוע בתהליך המדיני, כדי לפגוע בהרבה מאוד ערכים, ערכים דמוקרטיים שכולנו חונכנו, כולנו חינכנו עליהם, וראש הממשלה הזה ומפלגת העבודה והשותפים נבחרו כדת וכדין וניסו להביא את המאבק הפוליטי לרחוב והשתמשו במושגים נוראים והסיתו והסיתו והסיתו. שבס, מי? הרי לא כולם הסיתו ואין טעם להאשים את כל הימין. אני לא מאשים, אני לא מאשים את כל הימין. להגיד יצחק, סליחה. היו מהימין ראשי מפלגות ואנשים שכל הזמן הזהירו. כל הזמן הזהירו מההסתות, כל הזמן אמרו דברים שרצו ולא הצליחו לבלום את ההסתות. אנחנו ראינו כל היום הזה, ראינו תמונות מההפגנה בכיכר ציון, ראינו תמונות מההפגנות בתל אביב, רבין רוצח, רבין בוגד, תמונות עם אנשים שהרימו תמונה של יצחק רבין במדי גסטאפו. הרי זה לא יעלה על הדעת, מישהו חשב שזה לא יפגע במישהו. הרי אנחנו כולנו מכירים את הסיפור להבדיל, אולי לא להבדיל, של אברושמי, שרצח את אמיל לפני 12 שנה. ואמר אברושמי בחקירה, שהוא לא, לא, הוא לא היה שותף, הוא לא היה שייך לאיזשהו ארגון מחתרת. הוא הוסט על ידי גורמים מסוימים ורצח. ככה עשה אותו רוצח מתונף okay. אתמול. ככה הוא עשה. הוא הוסט, הוא הוסט והוא הוסט, והוא לא היה מאיזושהי מחתרת סמויה. שמעון שבס, אני מאוד מודה לך, ושוב אני משתתף בצערך.